טוב, אני רוצה לספר לכם שגם אני דור שני, והשואה שלי היא שואה מסוג שוני. קודם כל זה השואה הרגילה, כן? אבא שלי היה באושוויץ וכרגיל, כן? שואה מוכרת. אבל חוץ מזה, אני גם ניצולת שואה תוצרת בית. כי אבא שלי פגע בי. והעניין הזה של שואה ביתית מאוד מעניין אותי, הקשר, הדמיון בין התגובות של ניצולי שואה לניצולי תקיפה מינית במשפחה. ואני רואה שיש דברים דומים. אני רוצה לקרוא לכם שיר שנקרא שואה ביתית. וכתבתי אותו אחרי שקראתי עדות של אייכמן. כשהגעתי לאושוויץ, הייתי תמים, הוא אמר במשפט. מסתמה, כשהמית יהודים, זו הייתה מצידו רק תמימות. רק פעל על פי חוק שקבע מי ימות. אז עשיתי טעות ילדותית, הוא אמר לי, הייתי יתום, הוא באושוויץ. אז מה, תמיד תזכרי לי הכל? היא כתבה לי. הייתי ילדה, זה קרה בעבר. הו, הוריי התמימים. הו, הוריי שהיו קורבנות קיומי. מה היה הסיוט שנולד לשניכם עם גופי? מי התיר לשניכם להשיג ולפלוש, להותיר את חותם תמימותכם? אך אסור כמובן לחפש כל דמיון בין קורבן לתליין.